ב-19, זה היה כיף. צעירים, צעירות. האוכל לא היה אוכל מי יודע מה. הארוחה שלכם היום היא יותר טובה. אוכל לא היה, אבל היה הגיל הצעיר, אורה ולריקודים. מה עשינו בקפריסין? למדנו עברית. אני ידעתי עברית מהבית. לא הרבה, אבל ידעתי לכתוב ולקרוא וקצת לדבר. ואני לימדתי את החברים שלי. למדנו עברית, היו לנו מקהלות יפות, שיחקנו שח, למדנו מההונגרים, הם היו טובים מאוד בשח. והיו שם גם קבוצות הונגריות, אותו הדבר. אז בעצם אני יכול להגיד לכם שעשינו חיים. היה יפה. כן, קפריסין זה לא היה סבל גדול בשבילנו. חזרת לרומניה מאז? בבקשה? חזרת לרומניה מאז? חזרתי יחד עם הילדים פעם אחת. כן. אני עם הילדים עשינו טיול שורשים, קוראים לזה. כן. עשינו טיול שורשים, והם ראו את הכבישים עם העגלות עם הפרות באמצע. היום רומניה, אנחנו היינו, מתי היינו? לפני 17 שנה. 17 שנה. אבל עכשיו היא חלק מהאיחוד האירופי. זה משהו אחר, היום זה משהו אחר, אבל אז באמת הייתה מדינה ענייה לא מפותחת. חקלאית ברובה, כמעט מאוד תעשייה. אתה יכול לספר קצת על היחס של ניצולי השואה, יחס לניצולי השואה כאן בארץ? תודה רבה בשלמה. בבקשה. תשאלי את השאלה. אתה יכול קצת לספר על היחס לניצולי השואה כאן בארץ אחרי המלחמה? המפגש שהיה בין הניצולים בין האנשים שהגיעו משם לבין הצברים שגדלו כאן? זה ברור, השאלה הזאת כנראה נשאלת הרבה עם מפגשים כאלה. בהתחלה קיבלו את הניצולים לא יפה. ללא הבנה, ללא הצברים, בקיבוצים, במושבים. גם בעיר אני מתאר לעצמי, אבל אני הייתי בקיבוץ, אז אני יודע בקיבוץ. אז היה איזה מין ראייה כזאת של, קראו לזה כצאן לטבח, הם הלכו. כן. זאת הייתה... הצברים במושבים, בקיבוצים, הם היו חבר'ה שהולכים לחיל האוויר, הולכים לזה, הולכים פתאום שומעים על דבר כזה שעשו דבר כזה ליהודים, לא יכלו להבין. קראו להם כצאן לטבח. אבל לאט לאט הבינו שהיו שם גם פעולות, דברים. זאת הייתה גבורה גם לשרוד, גם השרידות בעצמה, זה היה גבורה. כי בלי אוכל ועם כל הקשיים שהיו שם, ולהחזיק מעמד ובכל זה, ועם הגבורה הזאת, יש עכשיו המדינה, והנה אתם.